מהפכת הצרכנות הגיעה לישראל. red.co.il, אתר השוואת המחירים המתקדם ביותר. מהיום אפשר גם לחסוך זמן וגם לחסוך בכסף, ללא סיכון וללא כל התחייבות. רד גאים להציג בפניכם את הטכנולוגיה החדישה ביותר בעולם הצרכנות המקוונת. אנו יודעים שהזמן שלכם יקר, לכן פיתחנו את הרובוט החכם של רד, אשר יסרוק עבורכם את אתרי הקניות בישראל ויחסוך לכם את זמני החיפוש והטרחה הכרוכים בהשוואת מחירים, כדי שאתם תוכלו להמשיך כרגיל בעיסוקכם. איך זה עובד? בקלות. לאחר שתבחרו את המוצר שברצונכם לרכוש, כל שנותר לעשות הוא למלא את פרטי ההתקשרות שלכם, ותוך זמן קצר תקבלו הצעות נבחרות מבתי עסק, אשר ייצרו עמכם קשר ויתנו לכם הצעה משתלמת. זה הכל. כן, כל שעליכם לעשות הוא למצוא מוצר, למלא את פרטי ההתקשרות שלכם, והרובוט החכם של רד יסנן עבורכם את התוצאות הרלוונטיות. בתי העסק יתקשרו עליכם, וכך תוכלו ליהנות משירות אמין, מקצועי, וללא כל מאמץ מצדכם. ברד תוכלו למצוא מגוון מוצרי חשמל ואלקטרוניקה, מחשבים, ציוד היקפי, מוצרים לבית ולגן, ועוד עשרות אלפי מוצרים נוספים עם מפרטים מלאים. בנוסף, תקבלו חוות דעת על המוצרים מגולשים אחרים, ותוכלו גם אתם לשתף חברים בדילים מדהימים. אז למה אתם מחכים? אלפי צרכנים מרוצים כבר נרשמו ומשתמשים בשירות מדי יום. הצטרפו גם אתם לרד ותיהנו מחוויית קנייה מיוחדת במינה. red.co.il, ככה קונים היום.